צה"ל ביום ה-41 למלחמה המוצדקת הזאת, ואנחנו כואבים ונלחמים. מבוקר השביעי באוקטובר, אותה שבת ארורה, בה לא עמדנו במשימתנו, אנחנו נלחמים ללא הפסקה. סיפורי הגבורה הרבים מלווים אותנו, זיכרון הנופלים והנרצחים ממקדים אותנו בעומק האחריות שעל כתפינו. 239 חטופים מצויים ברצועה. חיל האוויר, כמו כל צה"ל, עושה את כל המאמצים להשיבם הביתה. אנו פועלים באינטנסיביות ובעצימות. פני עזה השתנו. כל פצצה מעשרות אלפי הפצצות שהטלנו היא מטרה מבוססת מודיעין. היא פוגעת בפעילי חמאס, מפקדיו, תשתיות הארגון ומפקדותיו. אנו פוגעים בחמאס על הקרקע ומתחת פני הקרקע. פגענו באלפי מחבלים ועוד נגיע לכולם. הגענו להישגים משמעותיים, יש עוד דרך ארוכה. נמשיך לפגוע בו עד שנשלים את המשימה שהוטלה עלינו להשמדתו בשיטתיות, בעקשנות ובהתמדה. יש לנו לשם כך מודיעין מעולה ושיתוף פעולה מצוין עם פיקוד הדרום, אמ"ן ושירות הביטחון הכללי. מרגע שנכנס התמרון, החיל עוטף אותו במטריה אווירית עוצמתית במיוחד. החלוקה הפשטנית וההיסטורית של האוויר והיבשה היא נחלת העבר. מעולם הקשר בין טייס למפקד טנק לא היה ישיר והדוק כל כך. פיתחנו כאן שיטת לחימה בכל כוח יבשה שלנו פוגש אויב שעל הקרקע עטוף בסיוע אווירי של מטוסי קרב התוקף ומשמיד אותו. חיל האוויר ביצע כבר מעל ל-3,000 גיחות מהסגנון הזה. הן תקיפות מהירות, הן תקיפות שקורות תוך דקות מספר מדרישה. זה פוגע באויב והופך את התמרון לאפקטיבי יותר. במקביל, מסוקי הקרב, מטוסי האיסוף, התובלה וכלי הטיס המאוישים מרחוק מלווים ממש מקרוב את הלוחמים שעל הקרקע. מסוקי הסער עם לוחמי 669 ואנשי הרפואה באשר הם מפנים במהירות את הפצועים מהשטח, עושים הכל כדי להציל חיים. לוחמי שלדג, כמו גם כל הכוחות המיוחדים של צה"ל, נמצאים בחוד החנית של התמרון עם הכוחות המתמרנים החטיבתיים המעולים. רק נחתתי מגיחה באפאצ'י לפני מספר שעות. אני יכול להעיד שכולם עושים עבודה מעולה. כולם עושים עבודה מקצועית וטובה. כולם מאוד מאוד נחושים להצליח. כל אלו מבוססים על שותפות עמוקה, רעות ואחוות לוחמים. ממש חשתי זאת באוויר. חיל האוויר, כזרוע אסטרטגית של מדינת ישראל, ערוך ופועל בכל רחבי המזרח התיכון, בכל זירה נדרשת, בכל מקום. אנחנו כמובן ערוכים היטב עם תוכניות מבצעיות לזירה הצפונית. מערך ההגנה האווירית של מדינת ישראל, כיפת ברזל, קלע דוד והחץ, המופעל על ידי לוחמי החיל, הוא מהטובים בעולם. אני גאה בהם מאוד. על אף אחוזי היירוט הגבוהים, זו אינה הגנה הרמטית, אך ניתן לומר בוודאות כי בזכותה, ובזכות ההקפדה על הנחיות פיקוד העורף, ניצלו חיים רבים. מרגע פתיחת המלחמה, כלל אנשי המילואים התייצבו. מעל 100% התייצבו בשדה ובמטה, ביחידות, בכל המקומות. אין לי ספק שהם נכס לצה"ל, שהם נכס למדינת ישראל. המכונה הצה"לית עובדת היטב ומביאה לתוצאות טובות מאוד. בחיל האוויר המכונה המשומנת בנויה כאשר בצד צוותי האוויר פועלים אנשי המערך הטכני, הבקרים, הפקחים ושאר תומכי הלחימה, הם סוד הקסם והעילוי של החיל הזה המאפשר לנו לטוס כבר ברצף 40 ימים ומאפשר לנו לטוס עוד חודשים רבים קדימה, ככל שידרש. יש לנו מוטיבציה. כוחנו במותננו, נדע לתת מענה לכל משימה בהמשך הדרך. יש לנו משרתים מופלאים, יש לנו מספיק חימושים ורוח לחימה שמקורה בעם ישראל
המופלא הזה. אנחנו נמשיך עד להשגת כלל יעדי המלחמה. נמשיך עד שמשפחותינו יחזרו לחיות בביטחון בבתיהם דורות קדימה.